חיים וראי הצדיקים והאהובים, הקדוש ברוך הוא ישמח אתכם דורי דורות, ישרים מבורכים, אמן. אנחנו קודם כל בראשית הדברים, רבותיי, מברכים מכל הלב את כל החיילים האהובים של עם ישראל, כולם טהורים, כולם יקרים, ישובו לביתם לשלום. אנחנו משתתפים צער עמוק, בצערם הגדול כל כך, של אותם המשפחות היקרות, של אותם החיילים האהובים כל כך. עמדו לכם רבותיי הצדיקים, אמר רבי שמעון בר יוחאי, בנו רבי אלעזר אמר את זה. הלב הוא חצוי לשניים, הצער הגדול על האבדה. החצי השני של הלב, יש בתוך הלב נקודה פנימית של שמחה, על המעלה הגדולה ביותר שנמצאים בגן עדן העליון. ראיתי בעיני בשר, זה צמאון של החיילים הצדיקים והאהובים לנקום נקמת השם יתברך על עמו ועל נחלתו, על הצער הגדול של עם ישראל העוברים מהערבים הרשעים שם. ובאו החיילים הצדיקים האלו וקידשו שם השם ונהרגו בחירוף נפש, הם לא ישנו ולא אכלו ולא שתו. בחירוף נפש, מלחמת קודש להשם, הם קיימו את הפסוק ויאמר כי יד על כס יה, מלחמה על אדוני בעמלק מדור דור, נלחמו בעמלקים הרשעים, בשיא הלחימה העזה, פנים מול פנים, נהרגו אותם קדושים וטהורים, רובם על ידי הנגמש, בנגמש, עוד חיילים שם בלחימה, קדושתם ומעלתם רבותי הצדיקים, אי אפשר לתאר. אבל דעו לכם רבותי הצדיקים, בעולם הזה עושים להם הספד גדול, בשמיים יוצאים לקראתם כל מלאכי השרת, יוצאים לקראתם כל הצדיקים. אני רק חושב על זה שאבא רבי יורם יוצא לקראתם, והתנאים הקדושים מדורי דורות, בבשל יוצא לקראתם. זה התנאים רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא בן יוסף, כל גדולי עולם יוצאים לקראת הנשמות הקדושות והטהורות הללו. היום רבותיי הצדיקים, לפני שנים רבות, היה יום קשה לעולם, היה יום ירידת המבול, זה היה כמו היום הזה. החיילים הצדיקים האלו, ולמעשה חיפרו על כל העם בקדושתם, בטוב, בטהרתם, שעלו לשמיים נזקים וטהורים, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, לקח את הדם הטהור שלהם, ועשה לעצמו מזה מלבוש קדוש, ותקף שיבוא השם נדבך לנקום מהגויים הרשעים, לובש את המלבוש הזה, רבותיי תתארו לעצמכם איזה מעלה יש להם, הם כאילו חלק מהבגד של הקדוש ברוך הוא, הם חלק מהבגד של משיח צדקנו, אשריכם ישראל. אנחנו רוצים לברך את כל החיילים האהובים של עם ישראל. כולם בעזרת השם יחזרו לשלום. יהיה רצון לא יישמע יותר שום צער בשום מקום בעם ישראל. אחים יקרים ואהובים, הימים האלה, אנחנו רוצים דווקא היום הזה, רבותיי, לשבח מכל הלב את אותם המשפחות של החיילים. הם החיילים עצמם הקדושים והטהורים האלה, מקומם גבוה, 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 גבוה. רק השם יתברך רואה את הגובה הזה. אבל רבותיי הצדיקים והאהובים, אני רוצה לומר למשפחות שלהם, להורים היקרים, לחלק מהחיילים אותם שנשואים, לנשותיהם, לאחים ולאחיות אותם החיילים, לדודים, לקרובים, למשפחה, למכרים, דעו לכם, האבדה הקשה הזו, זה דבר מאוד מאוד איום ונורא, אבל הם לא הלכו לחינם. הם לא הלכו סתם, הם לא הלכו מאיזה פזיזות. הם הלכו רבותיי הצדיקים על ההגנה של כל עם ישראל. הם שמו נפשם בכפם, הם התנהגו בגבורה כמו דוד המלך, כמו שאול המלך ובנו יונתן במלחמה. הם הלכו בחירוף נפש לקדש שם השם. תדעו לכם, הורים יקרים, הילדים האלה, הם לא הלכו סתם, הם היו מזבח כפרה, ממש כמו שנבנה בית המקדש, הם היו קורבן עולה על השם, להגן על כל עם ישראל. הכאב הוא גדול, אבל אשריכם
שבכם בחר השם יתברך. אתם יודעים רבותיי הצדיקים, משה רבנו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תדע לך, ביום הכי גדול בעולם, הקמת המשכן, שני גדולי העולם יצטרכו לעלות לשמיים. אמר משה, חשבתי שזה הוא ואהרון, משה ואהרון. אחר כך שהוא ראה שזה נדב ואביהו, הוא אמר בקרובה יקדש. האנשים האלה קרובים מאוד מאוד להשם יתברך. משפחות היקרות, הקדוש ברוך הוא ינחם אתכם. כל עם ישראל האהובים, הקדוש ברוך הוא יושיע אותנו תכף ממש, משיח צדקנו. רבותיי, ממש טיפה זמן. רבותיי, ממש טיפה זמן. וכולנו בעיניים הבשריות שלנו, נזכה לראות את המשיח, את הגאולה הקרובה, בחסד ורחמים, אמן כן ירצו.